תגידו לי, לשם מה התכנסנו בעצם? זהו, לי ולליאור יש לנו חברה הכי טובה משותפת. כן. זאת שאנחנו גם חברים טובים, יש לנו חברה משותפת, קוראים לה מיכל זוהר. בת עוד מעט תהיה 21, שנהרגה בפיגוע דריסה, פיגוע דריסה מכוון בעכו. חזרה מהבסיס, הלכת הביתה, ויש איזה נהג מטורף שקוראים לו גבי חן, בטוח שמעת, זה היה מאוד מתוקשר גם. מתי זה היה? לפני 11 חודשים, ב-11 ל-11. יואו, זה היה ממש עכשיו. ממש היום, ממש אתמול היה. אז למה התכנסנו כאן, למה בעצם פניתי לענת? הפנטון שלה, שהיית מתקשר למיכל, זה היה השיר הזה. והשיר הזה, אתה יודע, הוא לקח את המשמעות שלו והוא עשה לכולנו צמרמורת איך שהיינו שומעים אותו. עדיין כאילו שאני שומע יש את זה, גם ליאור. אוריתי בדודה שלי ילדית, עוזרת לי כמובן מה שאני צריך. אתה אחלה גבר, אז אתה עוזר לנו בגלל זה. גם עברי יבוא גם כן להופיע שם. כי גם היה לה שיר. היה לה ממש, אז זכיתי לאהוב, זה גם הבגרות, היא רקדה את הבגרות למחול של הרקדנית אלופה. היא רקדה את הזכית. איך קוראים? מיכל זוהר? מיכל זוהר. זה למה התכנסנו כאן היום, אנחנו מארגנים לה את היום הולדת פשוט. מציינים לה, לא חוגגים, מציינים לה את היום הולדת 21. כל הכבוד לכם. גם אתם עושים גם עבודה קשה. בטח ההורים שלה גאים בכם. זה הרבה גם בשבילה. הפכתם להיות הילדים שלהם. זה הרבה גם בשבילה. כן, ברור. דיברנו על זה בדיוק בדרך, שמע, חוץ מהבגדים והתמונות והשירים, והיא אהבה באמת מלא תמונות. כאילו הגענו לכמעט 4,000 תמונות. שהיא צילמה כאילו? שהיא צילמה ושפריקית לא צילמה. פריקיות של תמונות כאילו בקטע. אתם צלמות כאילו? לא, סתם לכיף כאילו. להנציח, והנה, תשמע, היא... פתאום אתה מבין כמה זה כן חשוב. פתאום אתה מבין שהיא... אשכרה, כל התמונות וכל הזה זה לא קורה סתם. כאילו לא סתם היה מלא רגעים להנציח ומלא צחוקים, והיא תמיד עשתה טוב לאנשים, וזה מה שהיא באה לעשות כנראה בעולם. לעשות טוב לאנשים. המוטו שלה היה אשרי האדם שיכול לתת מבלי לזכור זאת, ולקבל מבלי לשכוח זאת אף פעם. אז זה היה המוטו, ועכשיו, אתה יודע, הכל מהדהד, פתאום השיר של ענת מהדהד, פתאום עברי לידר מהדהד, פתאום התמונות שלה מהדהד, פתאום המשפט הזה באמצע החיים. עצוב. גם אם אשתה את כל הים, הוא לא יעובר צמאוני לעוד יום קרוב אליך, לעוד יום בזרועותיך. גם אם אשב מתחת שמש, לא ישרפו אותי קרניה, כמו ליבי נשרף בלהבות אהבתך, כמו ליבי נשרף בלהבות אהבתך. מי נהר זורמים מבט, אלו הם ימי חייך, הם מימי חייך נשטפים בזרם שמתחיל עם גשם ראשון. מי נהר זורמים
מבט, אלו הם פלגי המים שיגיעו אל מדבר גובר עם השקט שיבוא. גם אם אשתה את כל הים, הוא לא יעובר את צימוני לעוד יום קרוב אליך, לעוד יום בזרועותיך. גם אם אשב מתחת שמש, לא ישרפו אותי קרניה, כמו ליבי נשרף בלהבות אהבתך, כמו ליבי נשרף בלהבות אהבתך. שמתחיל עם גשם ראשון. זה היה עצוב פתאום. זה היה ממש יפה. וואי, מזל שסיפרתם את זה, כי זה אחרת לגמרי. פתאום. בשבילי זה היה אמיתי.